בשבוע הבא, בעזר השם יתברך, חנוכה. ואנחנו שמברכים על נרות חנוכה, מברכים שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אז יש כאלה שרוצים לומר, הוא בזמן הזה, אבל אנחנו לא אומרים ככה. זה גם נכון. ברור שהשם עושה ניסים גם בזמן הזה. אנחנו אומרים על ניסיך שבכל יום ממנו, ונפלאותיך וטובותיך שבכל עת. אבל פה אנחנו מתכוונים על הנס חנוכה, מה שהיה, ומה מיוחד בזמן הזה, כי הוא כותב רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, בכל שנה בחנוכה יש את אותה הערה שהייתה פעם, לכן לשנה אחרת קבעום. יש, הוא כותב, בלשם ייחוד שלו, יש הערת הפנים העליונים. מה זה? לא יודע, אבל זה נשמע טוב. אז יש בחנוכה הערת הפנים העליונים. ואנחנו כדי לבטא אותם, את הערת הפנים העליונים, מדליקים נרות כאלה קטנים מתחת לעשרה טפחים. לומר לך שכשיש הערה כל כך גבוהה, אפילו כל כך נמוך גם מאיר. זה אור כזה מיוחד שמגיע אפילו מתחת לעשרה טפחים. ויהי רצון שנזכה שהאור הזה גם יאיר בתוכנו, שגם אנחנו נראה בחינת נרות חנוכה, וכמו שאומר ידידנו רחמים, זה, האור הזה כל כך חזק יאיר, שיזכה לבנות לנו את בית המקדש.